הוא נראה לי מתוחכם. הוא רוצה למכור לנו הצבע שלך, שלי, ביחד. אבל הוא מבין, בפנים, הוא בא לקחת יהודים בגלל האמונה שלו. בגלל האמונה של הישו שלו. רוצה לקחת יהודים, כי על ידי היהודים אני יודע כל מה שהם אומרים. לא יעזור. We have something that is very, very odd, something very strange. We have Bishop Plummer. He is a leader in a church that is an African-American church. He says that he's coming to Israel because he is African-American, meaning he's black. And he knows that there are 150,000 Jews here who are black from Ethiopia. And he believes that because he's from Africa, the Ethiopian Jews are from Africa, he's a black American, we have Jews here every color, Baruch Hashem, thank God. But he thinks that he will have a stronger kesher, a stronger connection with the Jews from Ethiopia than anyone else. What do you say to him? אין שום קשר. אין שום קשר בין אפריקנים בארצות הברית לבין יהודי אתיופיה. אין קשר. הקשר הוא לא, הצבע הוא לא קשר. יש הרבה צבעים בעולם. זה לא אומר שהם אותו דבר. זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן. מה שמקשר זה הזהות שלך, האמונה שלך, הזרע שלך, מאיפה יצאת, מה המקור שלך. מקורם של יהודי אתיופיה הוא ישראל. קראו לעצמם ישראל. הם לא קוראים לעצמם אפילו יהודים, קוראים להם ישראל, כי הם מעם ישראל. וזה מה שהפריד גם באתיופיה, בין השחורים. הוא רק מראה, אתה אומר שהוא כומר ל6 מיליון. נראה לי שהוא לא כל כך מבין. אם הוא חושב, אם הוא לא כזה חכם, אם הוא חושב שבגלל הצבע הוא יבוא לקחת אותי לאמונה שלו. מה הקשר? What is your message to your community? יש לנו מלחמה, אנחנו עכשיו צריכים לצאת למלחמה נגד האנשים האלה שהם מזיקים לנו מאז שנבחרנו להיות עם ישראל. אנחנו לא ניתן להם לעשות את זה. אנחנו רק רוצים להעביר מסר חשוב מאוד לקהילה שלנו, לא למכור את הדת שלנו בעץ, אמונה של עץ, בנזיד עדשים. לקהילה כולה, לנוער, לציבור הרחב, אנחנו באים ואומרים לא להתפתות לאותו אדם שהכומר הזה שבא לפגוע, פשוט לעמוד בפרץ ולא לתת לו מקום, להילחם בו בכל דרך אפשרית. What do you say to the problem of missionaries that have come here to Israel to convert the Jews? שזה בא מאכפתיות, מאחדות של כל עם ישראל. הדבר הזה הוא לא ענייני רק לקהילת יהודי אתיופיה בארץ, זה כל עם ישראל פה בארץ ובעולם. לבוא מארצות הברית, מיסיונר, לנצר יהודים בארץ ישראל, זה פלא גדול. למה פלא? באתיופיה, אלפי שנים, המיסיונרים לא הצליחו לנצר את היהודים. הנוצרי הזה או המיסיונר הזה, בא מארצות הברית לארץ ישראל, בארץ הקודש לא רוצה לנצר יהודים? לא יצליח לו. אנחנו נהדוף אותו. כמו שהדפו אותו אבותינו, ככה גם אנחנו נזרוק אותו. כאשר אנחנו הגענו, זכינו להגיע לארץ ישראל, אז פה בארץ ישראל בוודאי שהשפע, ארץ זבת חלב ודבש, וזכינו לדברים גדולים ועצומים, אז בוודאי במקום כזה שיש את כל התנאים
And now we have a missionary who's a big priest, who's a big bishop, who came into Israel specifically, Dafka, to convert Ethiopian Jews to Christianity. What do you say about this? הוא נראה לי מתוחכם. הוא רוצה למכור לנו הצבע שלך, שלי, ביחד. אבל הוא מבין, בפנים, הוא בא לקחת יהודים בגלל האמונה שלו. בגלל האמונה של הישו שלו. רוצה לקחת יהודים, כי על ידי היהודים אני יודע כל מה שהם אומרים. לא יעזור. יהדות אתיופיה היא יהדות, אולי היהדות הכי חזקה מבחינת זהות היהודית שלה. כי בכל העולם, במשך 2000 שנה היה קשר בין כולם. יהדות אתיופיה, למרות שלא היה קשר, היא נשארה נאמנה לדתה, לדת ישראל. אחרי 2000 שנה באנו, מצאנו את אותה דת. זאת אומרת, יש חוזק. אז יועיל בטובו, כבוד, לא כבוד. אותו אחד יחזור לארצות הברית ויעשה את הנפשות שלו שם, ולא פה בארץ ישראל. אדון עולם, אשר מלך בטרם כל יציר נברא, ואת נעשה בחפצו כל, אזי מלך, אזי